וואי, יד שרה, איזה גוף מהמם. באמת הם פה לעזור לנו, כולם פה ממש ממש נחמדים, כל דבר שאנחנו צריכים או מבקשים ישר, ישר הם פה לעזור, ישר הם נותנים את כל מה שאפשר באמת לעזור לחיילים. יד שרה ממש נרתמים בשביל לעזור לנו עם החיילים ובמצב המורכב הזה, וזה ממש ממש מקל ועוזר לנו. יד שרה, קודם כל הצוות מדהים, באמת כאילו שקודם כל הכל גם בא מהתנדבות. ואנשים מדהימים, צוות טוב, שבאמת כאילו כיף מאוד לעבוד מולו. אנחנו פונים אליהם והם עוזרים ומסיים לנו באמת לספק את הציוד הנדרש בדיוק לאותו חייל שצריך למשל קביים או כיסא גלגלים או כל דבר אחר בשביל שזה יוכל לאפשר לו בסופו של דבר כאילו להמשיך את הטיפול ועד שהוא מחלים ומסיים באמת את התקופה של השיקום.